כי התבנית קרה, יצא מהמקרר, והשוקולד התקשר לתבנית מאוד מהר. אין לי מושג למה אני מבריק את התיארה ביד, אני לא באמת צריך להבריק אותה ביד, אבל ככה יצא לי. אוקיי, עובד מהר, איפה זה? צ'יק צ'אק, סלישט אחד, סלישט שני, סיימנו. זה הולך למקרר, וזהו. שני מתנדבים לפעולה האחרונה להיום, לסגור את התבנית, נעשה ככה, אני שם את זה במקרר, ועד שאני חוזר חזרה יש פה שני אנשים. היה מחפשים מתנדב. מתנדבת. איזה קטע? לא הגיעו עוד. מי בא להכין תבנית? ויוד. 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 ויו